בין הסיפור הגדול, הנכונות להגן על המדינה, ובין הסיפור הקטן, האישי, ניצבת הרעות. זאת הניסית בלי מילים, כי אם במעשים של גבורה, אפילו למען מי שזהותו לעתים אינה ידועה לנו. הקיר הזה מקיים קשרים בין השמות, אלה שהכירו בחייהם, אלה שקשרו גורלם במותם, וכולם, כולם, היו מאוחדים בנכונותם למסור את חייהם למען ההגנה על המדינה. אני מאחל למדינת ישראל ימים בטוחים. לנו, ראשי ארגוני הביטחון, המציבים בראש את ההגנה על מדינת ישראל ואזרחיה, האחל שנדע להפעיל את אנשינו בדרך הנכונה ביותר, ושלא נהיה בזבזניים בהחלטותינו לסכן חיים. שנדע לצמצם את הימשכות הקיר הזה ככל האפשר, בזכות מקצועיות וטיפול נכון באנשינו. אנו פועלים בשיתוף פעולה הדוק כל העת, בכל זירה ומול כל אויב. ובימים המיוחדים האלה מתכנסים להרכין יחדיו ראש בכתפיים זקופות לזכרם של הנופלים. כולנו נושאים באחריות רבה, אחריות על ההגנה על מדינת ישראל ואזרחיה, בלב אזור רווי איומים ובתקופה מורכבת. יש לנו הכוח להגן, יש לנו עוז הרוח והעוצמות הנחוצות לתקוף את יידרש, ויש לנו הטובים באנשים. היום אנו זוכרים את מי שאינם איתנו עוד. יהי זכר הנופלים ברוך. כמדי שנה, ימים אחדים לפני ציון יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, אנו נאספים כאן ביחד ביראת כבוד. נאספים יחד לצד המשפחות השכולות כאות הזדהות עמוקה והרגה, והרגה עזה לבנות ולבנים, ראינו הגיבורים שהלכו לבלי שוב. נאספים בהיכל המיוחד הזה, שעל קירותיו לבני זיכרון, עליהם מוטבעים שמות הנופלים באופן אחיד, ללא הבדלי מעמד, מגדר, עדה או דת. כביטוי מובהק לפסיפס האנושי הישראלי, כסמל לחברה שעלינו להיות. נופלינו הקדושים הותירו בידינו צבא להמשך דרכם, להמשיך ולהגן על מדינתנו מול כל אויב המבקש לפגוע בביטחוננו, בעצם קיומנו בארץ הזו. 75 שנים חלפו מקום המדינה, אך העת המיוחלת בנוכל להניח את חרבנו מבוססת להגיע. גם בשנה החולפת נדרשנו לעמוד איתן נוכח טרור שניסה לאיים על קיומנו, וכנגדו פעלנו כלל גופי הביטחון כתף אל כתף בנחישות ובאומץ. משפחות יקרות, עלינו המלאכה לממש את צוואת הנופלים, להמשיך ולהגן על מדינתנו ולהגשים את חלום הדורות כאן בארץ ישראל. בימים אלה אנו ניצבים מעל תאומות, כאילו לא די לנו באותם תאומות הכאב שהיו מנת חלקנו כחלק ממלחמת הקיום שלנו. אחד האתגרים הקשים הוא לשמור על אחדות, דווקא במדינה רב גונית, אבל ביום הזיכרון כל שבטי ישראל הופכים למחנה אחד, מחנה ישראל. הדגל שינעץ על קברי 24,213 חללי מערכות ישראל, ינעץ בלב כל אחד ואחד מאיתנו. והדגל יצווה על כולנו להתאחד ביום הזה ובכל ימות השנה. כי אם נדע לכבד את מתינו, נדע לכבד את חיינו.